מה יש לך? מה את אוכלת? את אוכלת דרך האף? גזר? גזר. גזר דרך האף? גם את? הם לא עולים למעלה, לא יורדים למטה, הם עולים למעלה עם הרכבל. את גם רוצה לעלות למעלה ככה? כן. אתה מסנבד אותי. גם לא אי אפשר ללכת שם עם העגלה. Dapat makan jauh ini kamera belakang, dapat berpadu, dapat makan jauh nana sih nabi kamu sejauh, dapat takut dapat dapat. זה ייפול לנו על הראש, אנחנו ניפול מזה? אם שלושתנו נעלה ביחד אז זה ניפול? את נוהגת? לאן את נוסעת?